אז הנושא הראשון שעלה פה הוא כזה, עלה ככה. נגיד שאומרים לך להיצמד לאמת. אבל אז השאלה נשאלת היא, לאיזה אמת להיצמד? למה? לאמת לפי מה שלימדו אותי, לאמת לפי מה שאני חושב, לאמת שאני עוד לא יודע אותה, לאיזה אמת להיצמד? אז מה התשובה, לאיזה אמת להיצמד? אני יכול להיצמד לאמת, לאיזה אמת להיצמד? אבל אתה אומר, אני אבל לא יודע מה האמת, איך אני יכול להיצמד לזה? קודם כל, אם אתה לא יודע מה האמת, אז תגיד, אני לא יודע מה האמת. זה גם בסדר. גם להגיד, אני לא יודע מה האמת, אם זה האמת שלך, להגיד, אני לא יודע מה האמת, זה גם בסדר. עכשיו, כשאומרים, תצמד לאמת, הכוונה היא תצמד למה שבעיניך כרגע נראה לך הכי אמיתי. זאת אומרת, אם היית צריך להמר על החיים שלך, בדימוי, היית צריך להמר על החיים שלך, אומר לך, תגיד לי, אתה חושב שמחר בבוקר השמש תזרח, כן או לא? אם אתה טועה, אתה מת. מה אתה מאמר? שתזרח. למה? כי אתה חושב שהאמת היא שהיא תזרח. אם אומרים לך, מביאים לך קופסה, אומרים לך, בקופסה הזאת יש פיל או אין פיל, אתה צריך להמר. אם אתה טועה, יורים בך. אז אתה אמר משהו מסוים, אוקיי? אבל אם לוקחים קופסה, אומרים לך, בקופסה הזאת, שואלים לך שאלה, בקופסה הזאת יש שקל או אין שקל? אתה צריך להמר, או אתה אומר לך, אם אתה טועה, אתה מת. על מה אתה מאמר, שיש או שאין? מה אתה אומר, מה אתה מאמר? מה הדבר שהכי קרוב לאמת? להגיד, לא יודע. כי זה 50-50, תגיד, לא יודע. עכשיו, זה הכוונה להצמד לאמת. תגיד את מה שבעיניך נראה לך הכי אמיתי כרגע. עכשיו, מה האמת? האמת היא שברגע שאתה תצמד לאמת שלך, רוב הסיכויים שאתה תטעה. למה? כי אתה לא יודע מה באמת האמת. בפרט בן אדם ששיקר הרבה מאוד כל חייו, ופתאום הוא מתחיל להיצמד לאמת. אז רוב הסיכויים שגם כשהוא יגיד לעצמת האמת, הוא די נשקר. כמו נגיד משוגע שרוצה להתרפא. אז הוא אומר לו משוגע, תשתמש בשכל שלך. ולראה שהוא כבר משוגע, אז גם שהוא משתמש בשכל שלו, זה יוצא עקום. אלא מה? שאם בן אדם באופן יחסי ייצמד לאמת שלו, אז כל פעם הוא יראה עוד אמת, עוד אמת, עוד אמת, עוד אמת, עד שהוא יגיע לאמת האמיתית, במרכאות. עד שהאמת שלו והאמת האמיתית יהיו אותו האמת. זאת אומרת, בפרקטיקה, כשאומר לך תצמד לאמת, זאת אומרת, לא יודע לאיזה אמת, תצמד לאמת פירושו, תשאל את עצמך, אם הייתי כרגע צריך להאמר, ימין או שמאלה, מה הייתי מאמר? מה נראה לי יותר אמת? לפי מה שאתה חושב שזה אמת. ואם אתה לא יודע, תגיד לא יודע, גם לא יודע זו תשובה לגיטימית. אם אתה אומר, באמת, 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 אני לא יודע. אז תגיד, אני לא יודע. תגיד, לפי אמא שלי זה ככה, לפי סבא שלי זה ככה, לפי מה שלימדו אותי זה ככה, לפי מה שאני חושב אני לא יודע, לפי החושים שלי זה ככה, לפי שרה שלי זה ככה, לפי היהדות זה ככה, לפי הנצרות זה ככה. זאת האמת שלך? תגיד אותה. אל תסתיר היבטים. תראה את כל התמונה, תראה את כל הדברים. ואז הוא חושב, טוב, ומה אתה חושב? ומה האמת שלך? מה אתה חושב? אני חושב זה, אז תגיד זה. אני לא יודע, תגיד לא יודע. גם להגיד לא יודע זה תשובה. אבל עוד פעם, כשבן אדם אומר, אני לא יודע לאיזה אמת להיצמד, תצמד לפי האמת שלך כרגע, לפי מה שבאופן יחסי נראה לך יותר נכון מאחרים, ואם תצמד לאמת היחסית שלך, זה יוציא אותך מהלופ בהמשך. זה לגבי הנושא של להיצמד לאמת, לאיזה אמת להיצמד. עכשיו, אותו דבר לגבי עוד שאלה שעלתה פה בהקשר הזה, זה הבנו? אוקיי, עכשיו, הבנו? ברור לך? מה לא ברור? עכשיו, עוד פעם, מה לא ברור? אתה תצמד לאמת. תשאל את עצמי, אתה אומר, אבל איזה אמת? אני לא יודע מה האמת. קודם כל, אתה לא יודע מה האמת? אז תגיד, לא יודע. דוגמה, נגיד מישהו, נגיד, מקלל אותך. לא מקלל אותך, נגיד מישהו אמר לך משהו בעבודה, נגיד. אתה נפגע מזה, ואתה אומר לעצמך, עכשיו צריך לבדוק את האמת. זה הוא התכוון לפגוע בי או לא התכוון לפגוע בי? אתה אומר כן, אבל לא יודע מה, אם אתה לא יודע אם הוא התכוון לפגוע בי או לא, אז תגיד, לא יודע. תגיד, לא יודע. מה יותר אמיתי? מה אתה בטוח שהוא רוצה לפגוע בך? אתה בטוח שהוא לא רוצה לפגוע בך? או שאתה לא יודע? תגיד, לא יודע. אם אתה לא יודע, תגיד, גם להגיד לא יודע איזה תשובה. אם האמת היא שאתה לא יודע, תגיד, לא יודע. לפעמים האמת היא זה לא לדעת. זאת אומרת, גם לא לדעת זה תשובה. לא חייב לדעת, גם לא לדעת זה תשובה. גם להגיד, אני לא יודע מה האמת, זה, אם זאת האמת, אז תגיד, את האמת שאתה לא יודע מה האמת. אוקיי? זה יותר ברור. עכשיו, עוד דבר שעלה פה בהקשר הזה, לפעמים בן אדם אומר, כן, אבל אני לא יודע,
מה להרגיש, אני לא יודע מה לחשוב. למה? נגיד שבן אדם, נגיד, תן את הדוגמה הקודמת, נגיד שבן אדם, נגיד, דיברו עליו משהו, הוא שמע את זה, ונגיד שהוא ראה איזה משהו גורמר, גם מדברים עליו או לא מדברים עליי, עכשיו, אז הוא אומר, טוב, בוא נבדוק מה האמת. אז הוא אומר, אוקיי, האמת היא שיכול להיות שהם מדברים עליי, יכול להיות שהם לא מדברים עליי, כי אז איך אני יודע מה לבחור? האמת היא שנגיד, יכול להיות שהוא יתכוון לפגוע בי, יכול להיות שהוא לא יתכוון לפגוע בי, איך אני יודע מה לבחור? אז התשובה היא, לא, שנייה, רגע, שנייה. אז קודם כל, תגיד את האמת שלך, אם אתה לא יודע, תגיד לא יודע. תשאר, גם אם תשאר תמיד על הלא יודע, לא יקרה לך שום דבר, אוקיי? אבל דבר נוסף שרציתי להגיד פה, זה שאתה צריך לדעת, עכשיו, אם אתה רואה את כל ההיבטים, אתה אומר, טוב, אז מה ההיבט הכי נכון? אז מה בסוף לבחור? אז אתה צריך לדעת שמצד האמת, זה לא באמת משנה מה תבחר, כי זה תמיד רק סובייקטיבי. אני מכניס פה עוד זווית. אתה צריך לדעת שמצד האמת, כאילו אתה קודם, כשדיברת איתו, אמר לך, כן, אני אבל לא יודע, אז מה לבחור? כאילו, אבל איך אני יודע שמה שאני חושב שזה האמת, שזה האמת? אבל זה נובע במחשבה של בן אדם שחושב שיש איזה, שצריכה להיות איזה אמת כלשהי, אבל אין אמת כלשהי. מצד האמת אי אפשר לדעת כלום, במצד האמת היותר יחסית, הכל נכון באותו מידה. אז בן אומר, כן, אני אבל לא יודע, איך אני יודע שמה שאני חושב שהמציאות אומרת זה נכון, שזה האמת? תשובה, אתה צריך לדעת את האמת, שזה מהיבט מסוים, אתה לא יכול לדעת כלום, מהיבט אחר, הכל נכון באותו מידה, עכשיו תבחר מה בא לך. כאילו, אין אמת מוחלטת, זאת אומרת, האמת המוחלטת היא שאתה לא יודע כלום. באמת המוחלטת אתה לא יודע כלום, אתה לא יודע שיש פה קיר ואתה לא יודע שאתה פה. באמת המוחלטת, אתה לא יודע כלום, שום דבר אתה לא יודע. באמת היחסית, אתה יכול להגיד שיש, אתה יכול להגיד שאין, ועכשיו תבחר מה אתה רוצה. עכשיו, מה קורה אצל הבן אדם? שהוא רואה שיש כמה אפשרויות, הוא אומר, אני אבל לא יודע מה לבחור, אבל זה לא משנה מה תבחר, תבחר מה שאתה רוצה, אתה יודע שיש כמה אפשרויות. אתה אומר, אני לא יודע מה אני מרגיש. אז תגיד, שאתה לא יודע מה אתה מרגיש. עכשיו, יש בבית אחר, שהוא אומר, כן, אני לא יודע מה אני צריך להרגיש. אתה לא צריך להרגיש, אתה יכול להרגיש הכל. אין צריך להרגיש. כשמישהו מרביץ לי, מה אני צריך? להגיב, לתת הלכי השנייה, או לא לתת הלכי השנייה? מה צריך? תשובה, אין צריך, אין צריך, אתה צריך את זה, וצריך את ההפך בו זמנית, שניים צריך, צריך גם את זה, גם את ההפך. כל דבר יש לו חיסרון ויתרון, אתה צריך את שניים בו זמנית. אין צריך, אתה צריך את שניים. עכשיו, אלא מה, שהבן אומר, אבל לא יכול להיות שאני צריך את שניים, זה לא הגיוני. כנראה שאני צריך אחד מהם. אז הוא לא מצליח להגיע להחלטה, כי הוא אומר, איך אני יודע שמה שבחרתי זה נכון, אבל אם אתה מבין שמצד האמת שניים נכונים, שמצד העוד יותר אמת, אין אם זה לא משנה בכלל מה תבחר. עכשיו, תבחר מה שאתה רוצה. טוב. אז שתי נקודות הבאתי פה. אחד, להצמד לאמת, להצמד לאמת הסובייקטיבית שלך. לפי מה שאתה באופן יחסי חושב כרגע שהוא יותר אמת, ואם האמת שלך שאתה לא יודע, תגיד לא יודע. הדבר שני שאמרתי, זה לדבר שאני אומר, אוקיי, אבל אני לא יודע מה אני צריך להרגיש, אני לא יודע מה אני צריך לחשוב. ראיתי שיש הרבה היבטים, אני לא יודע מה אני צריך לחשוב, אז מה האמת בסוף? האמת בסוף, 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 שאתה לא יודע כלום. אבל לפני אני לא יודע כלום, לפני כן, תבחר מה אתה רוצה. אתה רוצה, זה יותר, כאילו, אין איזה אמת שאתה צריך, אין איזה אמת שצריך להגיע אליה, אין איזה אלוהים אחד בשמיים שאתה צריך להשתחוות, לא אין. יש אמת כזאת, ויש אמת כזאת, תבחר מה האמת שאתה רוצה, אין אמת מוחלטת. כאילו, האמת המוחלטת היא שאתה לא יודע כלום. באופן יחסי זה סובייקטיבי, עכשיו תבחר, אתה רוצה להאמין, לא רוצה להאמין, זה הכל. אתה אומר את זה בכזה פשטות. אני אומר את הנקודה הזאת, אתה אומר בכזאת פשטות. אם אתה תראה את זה שזה נכון, זה נכון? לא, תראה את זה, זה כאילו, סגר מהכל. אלא מה, שבן אדם נעול על המחשבות שלו, הוא אומר, אין, אני חייב את זה וחייב את זה וחייב את זה, עכשיו הוא מתוסבך, אבל תמיד חייב את זה ואת זה ואת זה.